תקשיבו, אנחנו צריכים לצלם סרטון של שנתיים לקבוצה. טכנית, אין בעיה. אבל החבר'ה... אין מצב שהם ישתפו פעולה. הם ימציאו תירוצים, את מכירה אותם. טוב, בואו ננסה. יאללה. אני מצטערת, אני לא אוכל להגיע, אני צריכה להרדים הורים שערים כבר חצי שנה. עכשיו, אנחנו עובדות על פרויקט משותף. תחזור לנו בבקשה ועוד חודשיים. נכנסתי פרויקט דחוף, אני חייב לעבוד עליו. עזבו אותי, די, אני נורא עסוקה היום, באמת. לא מבינה מה זה השטויות האלה באמצע השבוע. אין לנו זמן עכשיו, אנחנו באמצע צילומים. סרט, אני עכשיו, לא, בדיוק אני, יש לי טלפון מלקוח. סרט, לא, אני לא יכולה עכשיו, נורא עסוקה. עלייך, אני לא מאמינה, שרון, את סגן יור. לא יודעת, מה אתם מציעים? מה נעשה, רז? עוד פאורפוינט עם תמונות? עוד פאורפוינט עם תמונות. אבל אני מרובע, איך אני... אתה בדרן, לא? מה אני אומר? בסדר, לא? טכנית, אין בעיה. זה הבלופרים בסוף הסרטון.